בובו וזץ ממשיכים במשימה הבלתי אפשרית לגלות מי או מה או מו אחראי לבעיות בהוט ווודי יאנג. ואחרי שהיו בעולם הסרטים, תחקרו את חטפני וגילו ששום דבר לא בחינם בחינם ביאנג, הם מגיעים לפעוטות וקטנטנים. אוח, נתפס לי הגב. אוי, ואיזמיר, נתפס לי על הבלב. אוי, הברוך. זיץ, אתה מדבר קצת מוזר. אני מדבר מוזר. תשמע איך אתה מדבר. אולי זאת התקלה פה, זיץ הלך. מי קינדר, נהיינו סקיינים. אני חייב לשבת. נו, אה, אוי, אוו. אז מה נעשה? תשתכל שנייה על המצח. לא יכול לזוז. אכלתי אתמול קרטוב הלך והכל עולה לי. אני חייב לשבת. בעצם אני כבר יושב. חבל, כי אם היית מסתכל, היית רואה שלא כתוב שם מודיע. זאת הבדיחה שלי, הגונה עם בדיחות אחד, תעשה עם משהו. אוח. מה אתה חושב? שאם תתיישב זה ישנה משהו? כן. שעשע קינדר לך. לילה, לילה, מסתכלת על הרנה. מה זה, וואי וואי? בפרחים אשר עיני צור בגינה. ויגו, בוא. זה אתה, ויגולה? או שצריך להחליף לזלצה לחיתול כזה. בובו וזץ ממשיכים בדרכם לפתרון התעלומה, ובינתיים אתם מוזמנים ליהנות מהמון תוכניות לפעוטות וקטנטנים בהוט ווודי יאנג.